תקום בבוקר, תפתח ידיים, תעשה השתבח שמך לעד. איזה כיף. בוקר טוב עולם. לא בא לך, כן בא לך, אחרי הפעולות הולכים הלבבות. רבי נחמן מברסלב אומר, כשאתה בדיכאון, תעשה מילי דשטוטה. תסתכל במראה ותעשה... נכון מצחיק? תעשה ככה רמולי. תעשה לאשתך... אתם יודעים שאשתי מעצבנים אותה וזה, אני עושה... עוד פעם אתה... ואז זהו נגמר. אי אפשר לכעוס את זה. ראית? צ'יק צ'ק יצאת מהדיכאון, ראית? באמת, כך אומר רבי נחמן מברסלב. תתחיל לרקוד בבית, תעשה ככה. עכשיו, החלון שיהיה סגור, למה אם לא ישפזו אותך, לא. פתח את החלון. פתח את החלון. בבני ברק זה הרבה חלונות, תשתבח שמו לעד. תעמוד ותצעק, בוקר טוב, ואז יקראו לך ביצים. שייגת, שייגת. תעמוד ותגיד, השתבח שמך בורא עולם, אני שמח וטוב לי על החיים. אפילו שאתה לא מרגיש בפנים, אתה אומר, איזה שמח. תגיד, אני שמח.